לוחמי האש בשידור חי, לוחמי האש בשידור חי, יש התפתחות כאן של שריפה או יורד במדרון תלול. עד כמה שאפשר לראות לפי הצילום, בחור אחד יורד במדרון תלול, הזוי לחלוטין, המדרון מטורף לגמרי, הוא יורד חשוף. רוח מזרחית מטורפת, יבשה, שרקייה, שמלבה פה את הלהבות. התלקחות נוספת ממש בשידור חי. רגע, קבל מים. אלה הם הגיבורים האמיתיים של האסון הזה. אלה הם הגיבורים האמיתיים של האסון הזה. 3 ימים רצוף בשטח.